למה המחירי הנדל"ן אף פעם לא יכולים לרדת בישראל? אז ראינו את זה בטוויטר ששאול אמסטרדמסקי עשה איזה קטע על הקשר בין הבנקים למחירי הנדל"ן. אני מניח שיש קשר, כי בסוף תזכור שאנחנו שוק קטן. כמו שבשוק ההשקעות בסופו של דבר יש 10 גופים ענקיים בישראל שאחראים על 90% מההשקעות, אז יש לך היום 5 בנקים גדולים, עוד בנק אחד קטן ועוד קצת מוסדים שמתחילים גם לקחת לנגוס מהשוק הזה, אבל זה בסוף שוק שהוא לא ענק, זה לא שוק משוכלל בהגדרה שלו. ובוודאי שיש פה קשר. היום, מה יש לך בישראל? בישראל יש לך חוק ערבות מחר. זאת אומרת שלמעשה על כל שקל שאני מוציא למען דירה, יש לי ערבות של בנק בישראל, לדבר או חברת ביטוח, שבעצם מבטחת לי את הכספים שלי, ואני יכול לישון בשקט ולדעת שהדבר הזה ייגמר. אז תחשוב שברגע שעשו את החוק הזה, אז זה מאוד מאוד הקל. האם יש לזה גם בעיות של נושאים של ויסותים? אני חושב שיש פה דברים לבדוק. אבל בעצם מה זה אומר? זה אומר קודם כל שאתה לא יכול לצאת לדרך בלי שבנק ייתן איזשהו מחיר לימיט לפרויקט, נכון? הוא יגיד, פינתחת לזה, אין ליווי, אתה לא יכול לצאת לדרך. אז כבר הוא קבע שהוא מחיר תחתית, אי אפשר בלעדיו. 2, הוא גם בעצם שולט ככה בהיצע. זאת אומרת, הוא קובע את ההתקדמות. הוא קובע עכשיו כמה דירות שוחררו על המדף.